צח בנגינות משכיל לדוד. בבוא הזיפים ויאמרו לשאול, הלא דוד מסתתר עמנו. אלוהים בשמך הושיעני, ובגבורתך תדינני. אלוהים שמע תפילתי, האזינה לאמרי כי זרים קמו עליי, ועריצים ביקשו נפשי. לא שמו אלוהים לנגדם סלם, הנה אלוהים עוזר לי, אדוני בסומך נפשי. ישיב הרע לשורריי, פעמיתך הצמיתם, פנדבם אסבח לך, עוד שמך אדוני כי טוב. כי מכל צרה הצילני, ובאויביי ראתה עיני.